זהו הסיפור של הגיבור האלמוני שכנראה לא הכרתם, ויש לו שם, קוראים לו בני ברלי, רק שכנראה זה לא השם האמיתי שלו. אהלן, כאן אביתר ליכטמן ונמצא בבית העלמין של קריית ענבים, אחד מבתי העלמין המעניינים בארץ, גם הכואבים שבהם, רובו מלא בקברי מלחמת העצמאות, לוחמי תש"ח. בני ברלי היה אחד מהלוחמים בקרבות לשחרור ירושלים במלחמת העצמאות. בקרב על מנזר סן צימון בשכונת קטמון בלב ירושלים, בני נפל לצד חבריו. אבל בשונה מחבריו, את שמו המלא של בני אף אחד לא יודע. האם בני ברלי, האם ברלי היה שם משפחתו, או שם ברלי היה בכלל הכינוי שלו? אבל רגע, איך זה יכול להיות שיש חייל שאף אחד לא יודע מה השם המלא שלו? אז תראו, במלחמת העצמאות רבים מהלוחמים היו ניצולי שואה, כאלו שעלו יחידים ממשפחתם שרק הגיעו לארץ וישר נשלחו לחזית להילחם. כשהם הגיעו ליחידות, לאף אחד לא היה זמן לשאול מי אתה, מאיפה אתה, למה באת, מה תעודת זהות שלך. ישר זרקו אותם למערכה, הם נלחמו למען המדינה שהמשפחות שלהם לא זכו אליה. בני ברלי היה כנראה אחד מהם. ברלי הוא כינוי, כנראה יכול להיות שקראו לו בכלל בר, דוב, והכינוי שלו היה ברלי. אולי שם אחר לגמרי, אבל זה מה שהחברים שלו שמעו. וכשהוא נפל, אף אחד לא ידע מה השם שלו. בני ברלי הוא אחד מרבים, נצר אחרון, יחידים ממשפחתם, שלחמו למען המדינה, שאנחנו זוכים להיות חלק ממנה. בני ברלי, עוד גיבור, שאולי את שמו המלא אנחנו לא יודעים, אבל ראוי שכולנו נכיר את הסיפור שלו.